שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-27 במאי 2016. הריח היום בדלי עושה 150 ליופיטר על הבוקר. זה יום שלפחות בבוקר צהריים שלו אנחנו צריכים להיזהר לא להיות חסרי טקט, להיות צנועים, להיות ענבים, לא לקפוץ גדול מדי, חזק מדי, ולזכור שיש דברים בהתנהגות שלנו או בדרך שבה אנחנו מתלהבים לפעמים שצריכים להיות טיפה יותר קטנים ועדינים היום, שצריכים להיות טיפה יותר מדויקים. יש משושה לשבתאי שמגיע לסיוע בחמש אחר הצהריים, מה שאומר שזה יום מצוין לעבודה, יום טוב להשגה של מטרות, להשלמה של משימות, להתקדמות עסקית, זה מצוין. יש מרובה למרקורי בערב שעושה אותנו לא החלטיים, ועוד פעם מסמן שגם בערב אנחנו צריכים לשים לב לאיך שאנחנו מתבטאים, לאיך שאנחנו משדרים דברים החוצה. משושה לסרס טיפה לאחר מכן נותן לנו הרגשה של טיפוח ושכיף לנו ושדואגים לנו, וזה טוב, או שאנחנו דואגים לאנשים שאנחנו אוהבים וזה גם לא רע. והיום מרס שנמצא ברטרו, שהוא חלק מהגורם הצרות הגדול ביותר שאנחנו מרגישים על בשרנו בתקופה האחרונה, נכנס לעקרב חזרה, מביא בעצם המון עוצמה לאותו מרס שנמצא ברטרו. דרך אגב, המרס הזה בעקרב שואל שאלות מאוד עמוקות. הוא שואל, האם אתה מרגיש שאתה בכלל שווה את המאבק שלשמו אתה נלחם? האם אתה טוב מספיק? כל השאלות האלה של הערך העצמי שלנו יכולות לעלות על הפרק עכשיו. ותזכרו, זה זמן מאוד מאתגר עם המרובה המשתנה הגדול בשמיים. בזמן הזה שמשתנה כל שנייה, אנחנו מנסים לשים את הרגליים שלנו על קרקע יציבה ולהתקדם קדימה, והופ, עוד פעם רעידת אדמה והכל משתנה ואנחנו לא מצליחים לעקוב כבר. ובמקום ללכת קדימה אנחנו עושים איזשהו ולס של שני צעדים קדימה, צעד לאחור, שני צעדים קדימה, צעד לאחור. וזה יכול להיות מאוד מאוד מעייף ומתסכל, לא פעם. אבל מי שבא לעזרתנו זה פלוטו, שנמצא במדויק בזוויות נהדרות לציר הדרקונים, ונותן לנו את היכולת להסתכל פנימה אל תוך עצמנו ולמצוא שם באר של עוצמה, של שלווה, של כוח להתמודד עם כל מה שלא יבוא. ומראה לנו שגם בתקופות הפחות יציבות של החיים שלנו, גם בתקופות שבהן אנחנו בעצם, אם היינו מסתכלים על זה מהצד, מתקדמים המון, אבל מרגישים שכל הזמן יש דברים שמשתנים מסביבנו ויש קצת חוסר יציבות שמעייפת אותנו, בעצם גרעין העוצמה שלנו תמיד היה ותמיד יהיה בפנים. וכשאנחנו מקשיבים לו ומתחברים אליו, יש נמל בטוח לספינות שלנו לעגון בו גם כשהסערה בחוץ משתוללת. אז תודה שהקשבתם, שיהיה לנו יום מאוד חיובי. כאן בועז פיילר, להתראות.